על תוכן שיווקי, או באמת מה שאני אקרא לו פרסום סמוי, או אפשר לעשות אפילו לקרוא לזה באיזשהו שם יותר ניטרלי, תוכן ממומן מסחרית, אנחנו קודם כל מדברים על מודל מימון, ואנחנו מדברים על מודל מימון לתכני מדיה, שבו גוף שהוא לא הגוף שמפיק או משדר, כלומר שעוסק ממש במלאכה של יצירת התוכן, שם כסף מממן באופן חלקי או מלא את, את התוכן, במטרה לקבל בו איזושהי נוכחות, והדבר הזה לא מסומן או לא מצהיר על עצמו כפרסומת או לא מצהיר על עצמו באופן מפורש, צריך להגיד בברור, כפרסומת. זאת ההגדרה שאני ככה אחרי הרבה חשיבה ורוורסים קדימה ורוורס אחורה ואז קדימה וכו. כלומר, הנקודה החשובה היא שזה מודל מימון לתכני מדיה, מימון מסחרי. ושמי ששם את הכסף מקבל איזושהי נוכחות או השפעה על התוכן. העמדה הבסיסית שלי היא עמדה ביקורתית, כלומר היא עמדה שאני אגיד את זה ככה באופן הכי פשוט ורדיקלי, כדי ככה להתחיל לחמם פה קצת את זה, אין דבר כזה תוכן שיווקי, אוקיי? כלומר, תוכן במשמעות האמיתית שלו, נקרא לזה הציבורית, כלומר תוכן שפונה או באמת חושב על הקהל, כיעד שלו, לא יכול להיות שיווקי. זה קורה, זה קיים, יש כוחות מאוד מאוד חזקים, הרבה יותר מכל מה שאני אעמוד ואצייץ שוב ושוב, שדוחפים לזה, לא רק בישראל, בעולם כולו, ועל אף ולמרות כל, כמו שיש כוחות מאוד חזקים שדחפו את המכוניות להיכנס, ואנשים היו יכולים להגיד, כן, אבל מכוניות זה תאונות וזה זיהום וכו, אז מכוניות נכנסו, אבל עדיין חשוב מאוד לדבר על הזיהום שהן יוצרות, ועל הסכנה שהן יוצרות לבני אדם, והמחיר המטורף כמובן מזה שאנחנו משלמים על כל הרכבים שאנחנו משתמשים בהם, אז אין דבר כזה תוכן שיווקי, והתופעה הזאת היא תופעה שמזיקה לצרכני המדיה.